שלום ושלום לכן, שלום לכם. אנחנו כאן בערב טוב כנסת. זוהי מהדורת החדשות שלנו בחצי שעה הקרובה. נשתדל לקפל לכם במהדורה מהודקת את כל הדברים שאתם צריכים לדעת על היום הזה. סיכום כזה. ואנחנו נתחיל בסיפור המדיני-פוליטי. ראש הממשלה נתניהו דחה ביקור באמירויות בגלל ירדן, כך אומרת ישראל, שהאשימה ישראל פוגעת באתרים הקדושים שלנו. ראש הממשלה נתניהו אומר, ניסינו, בסוף השארנו את ההדורים, זו הסיבה שלא טסתי היום לאיחוד האמירויות. אנחנו אומרים עכשיו שלום לכתבנו נדב אלימלך, שלום נדב. שלום, יניר, ערב טוב. טוב, תקרית דיפלומטית קטנטנה או שלא, עבור ראש הממשלה נתניהו זה לא להיט מבחינת מערכת הבחירות, לא? תראה, תקרית דיפלומטית הייתי אומר שהיא פחות עם האמירויות, אלא יותר רצינית עם ירדן, שהיא נמצאת כאן קרוב אלינו, ואיתה יש תקרית דיפלומטית יותר רצינית. הסיפור למעשה מתחיל אתמול, כשיורש העצר, הנשיא חוסיין, רוצה להגיע להר הבית, לביקור בהר הבית, ובישראל לא מצליחים להגיע להבנות על התיאום הביטחוני שלו כאן, בסוף הוא מוותר על ההגעה שלו, ואז היום למעשה הירדנים, אם תרצה, מחזירים לנתניהו, ואין לי מילה אחרת, כמו לומר, שמים ברק על הנסיעה שלו, ואומרים שהוא לא יוכל לעבור מעל ירדן לעבר האמירויות. ואז למעשה הם מחזירים תשובה, יניר, בשעה 12, שהטיסה של נתניהו הייתה צפויה להיות בשעה 9 בבוקר, כמעט 3 שעות תשובה האם נתניהו יכול לטוס מעל ירדן או לא, לבסוף מחליטים כאן בישראל שהם לא הספיקו להגיע בזמן לפגישה הזו, וזה, אתה יודע, איחורים בזמנים ובלוז של ראש הממשלה, מחליטים לבטל את הטיסה הזו. היום בערב הצהרת מסיבת עיתונאים שעושה ראש הממשלה יחד עם ראש ממשלת צ'כיה וגם ראש ממשלת הונגריה שמבקרים כאן בישראל, הוא מתייחס לסיפור הזה ואומר למעשה שהם אישרו את ההדורים ישראל עם ירדן. הייתי ממליץ לנתניהו אולי לא להגיע לביקור באמירות ולהגיע לביקור בירדן ובאמת ליישר את ההדורים איתם. בכל מקרה נתניהו אומר שהוא שוחח עם השייח בן זייד, יורש העצר של האמירויות, והם דיברו על כך שיהיה ביקור נוסף בקרוב מאוד, אולי אפילו לפני הבחירות. יש עוד זמן לכך. גם אם הם מדברים על כך שיהיה תו ירוק בין האמירויות לבין ישראל, ועוד בשורה מאוד מעניינת, 10 מיליארד דולרים שהאמירתים ישקיעו כאן בישראל בתחומים שונים, אז זה גם הישג נוסף, וכל הדברים האלה קרו לא בביקור, אלא בשיחת טלפון בין השניים. כן. מוקדם יותר ראינו ציוץ שלך, נדב, על הצבעה בנציגויות הישראליות ברחבי העולם. מתי זה צריך להסתיים ואיפה? כן, זה מסתיים מחר בבוקר, בשעה 6 בבוקר כאן איתנו בישראל. האחרונים להצביע הם הנציגים של ישראל שנמצאים בלוס אנג'לס ובסן פרנסיסקו בארצות הברית. לאורך היממה האחרונה, החל מאתמול ב-10 בלילה, מצביעים בכל הנציגויות של ישראל בעולם. 4 נציגויות חדשות, 2 באמירויות, דובאי ואבו דאבי, 1 בבחרן במנמה ואחת במרוקו. בהחלט תמונות מרגשות מגיעות לשם. מוקדם יותר היום הגיעו גם יושב ראש ועדת הבחירות, השופט עוזי פוגלמן, מנכלית ועדת הבחירות, עורכת הדין אורלי עדס למשרד החוץ, יחד עם שר החוץ גבי אשכנזי, ולמעשה שוחחו עם כל הנציגויות בעולם, לוודא שההליך ההצבעה הוא תקין, והכל עובד כפי שצריך, ובאמת כך, אנחנו לא שומעים על אירועים חריגים, הכל עובד כשורה. הבחירות, כנסת ה-24, בחירות 2021, למעשה יצאו לדרך, הם קורות עכשיו, הם יהיו עוד חלק במעטפות הכפולות, יניר, שהפעם למעשה בבחירות האלו יש הרבה מאוד מעטפות כפולות, אנחנו רגילים שזה של הימאים, חיילים, אנשים שמצביעים במקומות שלא בקלפי שלהם, הנציגויות בחול, היום יש לנו גם את האנשים שחולים, מבודדים, אז את תוצאות הבחירות אנחנו כנראה לא נדע ביום רביעי בבוקר. כן, הלחץ היה עלינו, הכתבים הפוליטיים עד עכשיו, ומעתה והלאה, או יותר נכון, 123 במרס, הלחץ עובר לפה, לחבר'ה כאן בוועדת הבחירות המרכזית, לנסות ולהביא תוצאות עוד לפני כניסת חג הפסח, לפחות את מרבית התוצאות. נדב אלימלך, כתבנו, תודה רבה לך, וסוף שבוע נעים. תודה רבה. טוב, אנחנו ממשיכים בנושא שבו פתחנו, וזו ההחלטה, או את הנכון, האילוץ של ראש הממשלה נתניהו לוותר על טיסתו לאבו דאבי, עם השותפים החדשים, ולא לטוס בגלל השותפים הישנים, ירדן. אנחנו אומרים עכשיו ערב טוב לדוקטור אדי כהן, הוא מזרחן וחוקר במרכז בגין סדאט, שלום לך.
ערב טוב, שלום שלום. טוב, אתה תיתן לנו קצת ברשותך, בתחילה הרטרוספקטיבה, אם אתה צריך לשים את המשבר הזה על איזשהו סקייל מ-1 עד 10, איפה היית ממקם את המשבר בינינו לבין הירדנים? 8. בעצם הכל התחיל לפני כמה שנים. המתיחות עם ירדן התחילה לפני מספר שנים, כאשר המאבטח הישראלי הרג לא בשוגג, הרג מישהו שניסה, או שני תושבים שניסו לרצוח אותו. זה המשיך עם האונסקו, עם החלטת האונסקו התמורה של ירושלים, אין קשר לעם היהודי. בעצם המלך הירדני, מלך עבדאללה, משחק משחק כפול. הוא רוצה להתאפס על ידי הערבים, כאילו שהוא שומר, מגן בגופו על מסגד אל-אקצא. אבל גם נגד נתניהו, הוא פועל נגד ראש הממשלה. הוא מתערב בפוליטיקה הישראלית. אני לא שמעתי את הכתב שלכם, אבל לא יודע אם דיווח על זה או לא דיווח על זה, הוא נפגש עם גנץ בשבועות האחרונים, לפני שבועיים. הוא נפגש שר החוץ של ירדן, נפגש 3 פעמים בחודשיים האחרונים עם שר החוץ אשכנזי. אין שום תמונות מאף מפגש. למה? למה אין תמונה אחת מ5 או 6 מפגשים? הירדנים רוצים לומר לעולם הערבי, אנחנו נגד ישראל, אנחנו נגד הנורמליזציה, למרות שיש שגרירות ויחסים דיפלומטיים. אבל מצד שני, המלך מנסה לפגוע בנתניהו, להתערב מעורבות או התערבות גסה בבחירות בישראל, והתוצאה, הרפיסות של מדינת ישראל, אנחנו היינו צריכים להגיד כבר מההתחלה, מהמשבר הראשון, כאשר אתה לא מגיב, הצד השני, אנחנו במזרח התיכון, חברים, זה נתפס כחולשה, והמשברים הם גדלים, ויהיה עוד יותר גדוע אם לא ראש הממשלה או מישהו אחר שישים קץ להשפלה הזאת. כן, דוקטור כהן, אתה שמת את נקודת ההתחלה שלך על אותו משבר שקרה עם המאבטח הישראלי בירדן. אני רוצה קצת להתקדם ולשים את הנקודה למה שקרה פה אתמול או שלשום, כאשר יורש העצר הירדני ניסה להגיע להר הבית, והגיע עם איזושהי שרשרת הבטחה או שרשרת ביטחון, שמפירה בצורה כזו או אחרת ההסכמים. תעשינו קצת סדר, וישראל כמובן לא הסכימה, וזה כביכול גלגל את האירוע של היום. נכון, היו תאומים. תראה, הכל אני נזון מאמצעי תקשורת, אבל גם דיברתי עם כמה אנשים, גם בצד הירדני. הירדנים רצו לעשות מפגן עוצמה, רצו להביא 10 אנשים עם הנשק שלהם, שיהיה כתוב ממלכת ירדן, שהצלמים יצלמו את זה, ורצו להעביר הירדנים מסר ברור לעולם הערבי, אנחנו שולטים, אנחנו המשפחה ההאשמית, מגנים על המסגד אל-אקצא, ולשמחתי ראש הממשלה לא נפל בפח, אני לא יודע אם זה רשויות הביטחון, ראש הממשלה, שהפסיק את זה, עצר את זה. עכשיו, מה יכלו לעשות הירדנים? ידעו שיש טיסה. אני ראיתי בישראל היום כתבה שגורמים פוליטיים, לא רוצה להיכנס לזה, הם שביקשו או דרשו או הוציאו למלך ירדן לעשות את המהלך הזה, אבל לא משנה, מי שעשה את זה, זה ממלכת ירדן, וזה חמור מאוד, זה מתחיל ככה, ואחר כך אפשר לעשות את זה כל יום. הרי אנחנו במזרח התיכון, אנחנו יודעים איך העניינים מתגלגלו. צריך, אני אזכיר לך שאנחנו מספקים מיליוני קובי מים לירדן. כאשר הגיעו פליטים סורים, דרשו עוד מים, נתנו להם עוד מים. ואני רוצה לציין את המסוקים. הירדנים ביקשו לפני 4 שנים מסוקי קוברה. 16 מסוקים ישראל נתנה לירדן כדי ללחם בדאש. לפני חודשיים הציעו את זה למחירה. היום, אם אתה תיכנס לאיזה אתר, אתה רואה את המסוקים האלה מוצאים למחירה. רק שנייה, דוקטור כהן, אתה מצייר כאן תמונה שמערכת היחסים בין ישראל לבין ירדן היא אסימטרית. כלומר, לירדנים יש הרבה יותר מה להפסיד מאשר ישראל ביחסים האלה, אם הם התנתקו. מה, ישראל לא מרוויחה שום דבר מהיחסים שלה עם ירדן? בכל זאת, הגבול הארוך ביותר, אתה יודע, להפוך אותה למדינה עוינת, זה יכול להיות בעייתי, לא? תראה, זה לא לבן ולא שחור, אבל לכל דבר צריך שיהיה גבול. אני לא מציע עכשיו לגרש את השגריר ולהפסיק את זה. לא, דרך אגב, המלך הירדן הוא שלא רצה לחדש את חוזה השלום, אז בואו נדבר, הם
הם שלא רצו לחדש, זה לא אנחנו, אבל אני מציע תגובה הולמת לכל מקרה, כל מקרה לגופו. פשוט כשאתה לא מגיב, אתה לא עושה כלום, העניינים מתגלגלים, המלך עושה פרטרט, אבל הרשתות החברתיות, היום הירדנים הם הגיבורים, הגיבורים של היום. דוקטור כהן, תנסה להכניס אותנו קצת למה שקורה בתוך ירדן. אתה אמרת שהיה ניסיון של המלך לעשות כאן איזשהו מפגן כוח דרך יורש העצר שלו, לשמה, כלומר, אמרת בהתחלה שירדן רוצה לשים את עצמה כמגנה אל אקציה, זה בגלל נושאים פוליטיים פנימיים שקורים בתוך ירדן? תראה, גם, אבל לא רק, תמיד הירדנים רצו להוכיח שהם המגנים על הפלסטינים ברגע ש... כאשר מדינות המפרץ חתמו הסכם, הסכם עם טראמפ ועסקת המאה, וכולם מנרמלים, הירדנים אומרים, עד כאן, אני לא מוכר את כביכול העקרונות שלנו, הירדנים. תמיד הם רוצים להראות לפלסטינים, כן, איזה רוב פלסטינים יש להם, נכון? אתה צודק, זה רוב פלסטינים שיש בירדן. אבל לא רק לירדנים, לפלסטינים בתוך ירדן, גם לעולם הערבי. ודרך אגב, יש התקרבות בין הירדנים לבין קטר ולבין איראן גם. הירדנים יכולים לשמש את זה, תראו לאיראנים, תראו מה אני עושה מישראל, תנו לי... תנו לי תמיכה, תמיכה זה כסף. הכל זה משחק של כסף. הירדנים יכולים להגיד, הנה, אני עשיתי כך וכך, אני רוצה טרס. מעניין. ואז הם מנצלים את זה ומקבלים תשלום על הדברים שעושים על חשבוננו ועל חשבון הריבונות שלנו, לצערי. טוב, הדברים ללא ספק מורכבים מול ירדן, ואנחנו נסכים כמובן שבכל זאת השותפות הזאת היא חשובה, והאינטרס של ישראל הוא גם לשמר אותו עם כל המורכבות הזאת. דוקטור אדי כהן, מזרחן וחוקר במרכז בגין סעדת, אני מודה לך מאוד על השיחה הזאת, ערב טוב. תודה רבה לכם. טוב, עכשיו אנחנו לעניין אחר לגמרי, וזה גם קורה היום, וצריך להגיד את האמת, מבלבל לחלוטין איך הגענו למצב הזה. ירין שרף, אותו אדם שהוא אשם באונס, לא יואשם באונס, לפחות לא באופן המשפטי שלו, אונס של בת ה-13 במלונית בקורונה, אלא יואשם בבהילה אסורה בהסכמה, הטרדה מינית, איומים, תקיפה ומתן משקה משקר לקטין. נוסיף, בהילה בהסכמה, מכיוון שהנערה אמרה לו שהיא בת 14 ולא בת 13, מיד נבין, והזמינה אותו לחדרה במלונית, למרות כל מה שמתואר שם בכתב האישום. רוצים עכשיו לומר שלום ללירון אשל, היא עורכת דין ועובדת סוציאלית, מנהלת מרכז הליווי לילדים נפגעי עבירה מהמועצה לשלום הילד. שלום לך. שלום רב. תראי, אנחנו שמענו את מי שקרא גם את כתב האישום, פשוט לא מצליח להבין איך עבירה כזאת לא נופלת תחת הקטגוריה של אונס. את יכולה להסביר לנו? אז גם אנחנו מתקשים להבין, כי באמת בנסיבות האמורות מאוד מאוד מורכב להבין איך פרקליטות לא מגישה במקרה כזה כתב אישום על אונס. אנחנו צריכים לזכור, מדובר בילדה בת 13 שנמצאת במלונית יהודית של משרד הרווחה לצעירים וקטינים שנמצאים בסיכון, כשהתקיפה המינית בעצם מלווה באיומים ובאלימות, כשאין לה בעצם בחירה אם לשעות במקום או לא בשל מצבה הרפואי, אין לה יכולת להימלט מהתופת הזאת, ובכל הנסיבות האלה עמדתנו כמובן כמו עמדתכם ועמדת הציבור, שלא ייתכן שבנסיבות האלה לא יהיו אשם פה אותו פוגע אכזרי באונס. עכשיו, העובדה שהיא אמרה שהיא בת 14 ולא בת 13 משנה משהו מבחינת החוק? הפגיעה מינית בילדה שמתחת לגיל 14, יש אונס שהוא אונס סטטטורי, אין הפקמינה לעניין הסכמה אם רצתה או לא רצתה, בגלעים כאלה אין שום משמעות לעניין ההסכמה של הילד, היא הילד בן 12 או 13, שגם אם הוא מבצע על פניו את אותו מעשה בהסכמה, הוא אומר רוצה אני, אין לזה שום משמעות, אלא מדובר באינוס של ממש. אני מתאר את עצמי שהייתה מורכבות להוכיח אולי את גיל הקטינה, ועדיין בכל גיל, ברגע שאין הסכמה, אפשר להעמיד לדין בעבירת אונס. וכמו שאמרתי, בנסיבות המצטרפות, המאוד מאוד מורכבות במקרה הזה, אנחנו חושבים שכלל הנסיבות מובילות למסקנה אחת ברורה, שצריכים להעמיד פה את לדין, את אותו פוגע לעבירת אינוס של ממש, ולא פחות מזה. כן, אנחנו גם קוראים בכתב האישום את האיומים שלו כלפיה, והעובדה שהוא לא אפשר לה לצאת ולא ללכת לשום מקום, כך שלא ברור באיזה סיבה משתחלת המילה בהסכמה פה לכל כתב האישום הזה.
עכשיו, את גם עובדת סוציאלית, והזכרנו מקודם את התפקיד שלך. איזה מסר זה הוא מעביר לנערות, לנערים שנפגעים? המסר הוא מסר מורכב. מסר מורכב כמובן גם לילדה הספציפית שנפגעה בצורה קשה, ועבורה זה רק תחילתה של דרך שיקומית ארוכה, אבל באמת גם מכלל הילדים. כשילדים פונים אלינו, אנחנו במועצה שלום הילד מלווים מאות ילדים בשנה, וכשהם שואלים את השאלה האם כדאי לי לפנות להליך פלילי, האם כן לחשוף את הפגיעה, האם כן להתמודד מול אותם קשיים של חרדה ופחד ואולי חשש מהפוגע, כן לעזור אומץ ולחשוף את הדברים האלה, הם צריכים להבין באמת שיש מי שאיתם, שיש מי ששומע אותם, שיש איזושהי מטרה ומשמעות להגשת התלונה, ובאותם רגעים בעצם שמתקבלות החלטות, שהן החלטות שלפעמים שמרפות את ידיהם, יש לזה באמת השפעות קשות, לא רק על הנפגעת הספציפית, כמו שאמרתי, אלא גם על הנפגעים בכלל, שמסתכלים על אותם החלטות ונחלשים, פשוט נחלשים, מאותן החלטות מורכבות. אז אני אגיד שבאמת המסר שהפרקליטות צריכה להעביר גם במקרה הזה ובמקרים אחרים של פגיעה בילדים צריך להיות מסר מאוד ברור, חד משמעי, גם לקטינים, גם לפוגעים אגב. גם המסר שעובר לפוגעים בילדים הוא מסר בעייתי, הוא מסר מקל מדי, ולכן המשמעות היא משמעות רחבה והיקפית. עורך הדין אשל, אנחנו מכירים איך לחץ ציבורי משפיע לפעמים על עסקאות טיעון, איך עסקאות טיעון יורדות מן השולחן במקרים כאלה. האם במצב הזה שאנחנו רואים את כתב האישום, יש אפשרות לערער עליו, יש אפשרות שהפרקליטות תתקן, או שאחרי העבודה שהפרקליטות עשתה, היא הגיעה למסקנה שהיא לא יכולה להוכיח את עבירת האינוס? מבחינה משפטית יש אפשרות, מבחינת החוק, יש סמכות לתקן כתבי אישום, לשנות כתבי אישום, גם אחרי שמוגשים לבית המשפט. נכון בעינינו שתעשה הפרקליטות ברגע שתחשוב, תעשה חשיבה נוספת על הצירוף של הנסיבות, כמו שאמרנו קודם, ותבחן האם יש מקום להחמיר את כתב האישום. אני אגיד, זה לא דבר שלא קרה בעבר, זה הדבר גם המתבקש מבחינתנו, ולכן כל זמן שיש אפשרות חוקית לעניין הזה, אנחנו חושבים שראוי ונדרש לעשות את זה, בטח בנסיבות האלה. ואם מותר להגיד עוד משפט אחד, מעבר פה להחלטה של הפרקליטות, יש אחריות גדולה של המדינה. אנחנו צריכים לזכור שבגלל שמדובר פה במלונית קורונה של משרד הרווחה, מלונית ייחודית לנוער וצעירים שהוצאו מהבית או שנמצאים בסיכון, יש פה אחריות גם למשרד הרווחה. ואנחנו לאחר האירוע בעצם דרשנו ממנכ"ל משרד הרווחה להקים ועדת בדיקה שתבחן ביסודיות, במקצועיות, ללא משוא פנים ובדחיפות כמובן, איך יכול לקרות כזה אירוע חמור תחת העין הפקוחה של הצוות המקצועי שאמור להיות האבא והאימא באותם רגעים של אותה ילדה, של אותם ילדים, איך נמצאים ילדים כל כך צעירים עם ילדים שהם בגירים, איך לא יהיו מנגנוני הגנה או פיקוח משמעותיים, ואם התבררו האירועים כפי שכתובים בכתב האישום, שהיה חשש שמדריך מהצוות המקצועי, היה לו חשש שאכן האירוע הולך להסתבך וקיים חשש לנערה, ועדיין האירוע לא נמנע, אני חושבת שבהחלט, אם כך יעלה בוועדת הבדיקה, צריכים לפעול על פי הממצאים שלה, ויכול להיות שגם לנקוט בצעדים חריפים כנגד מי שהיה אמור לפקח, ואולי לא עשה את זה כמו שצריך. בהחלט. עורכת הדין לירון אשל, עובדת סוציאלית, מנהלת מרכז הליווי לילדים נפגעי עבירה מהמועצה לשלום הילד. תודה רבה לך על הדברים האלה. תודה רבה. טוב, אנחנו לוקחים עכשיו נשימה ועוברים לעניין אחר. עסקנו בזה ממש בקצרה בתחילת המהדורה שלנו. אנחנו רוצים לדבר על מה שקורה, על מבצע הצבעות ברחבי העולם, ואומרים עכשיו שלום לעורכת הדין אורלי עדס, מנכלית ועדת הבחירות המרכזית. שלום לך. טוב, מה, איפה אנחנו נמצאים בגלובוס כרגע מבחינת הצבעה, ואיפה עדיין לא הגיעה ההצבעה? קודם כל, היה נורא מרגש היום לראות ככה את מדינת ישראל על כל המפה, כל מפת העולם. כבר הסתיימה הצבעה, למעשה הצבעה מתקיימת ב-99 נציגויות ברחבי העולם, 103 קלפיות בנציגויות הללו. בערך סיימנו את ההצבעה כבר, בערך ב-60% מהנציגויות. אין לי עדיין מספרים כמה הצביעו שם, אנחנו בדיוק מזינים את הנתונים למערכת, אבל הערכה היא שכבר בערך 50% מבעלי זכות הבחירה הצביעו בנציגויות ברחבי העולם. כמה אנשים מדובר, גברת עדס?
בסך הכל הפעם הזו כ-4,000 נציגים ברחבי העולם, זה מספר שהוא בערך ב-25% פחות מהפעם הקודמת מפאת הקורונה. הרבה חזרו לארץ. נכון, משפחות, נציגים, אל על נסגרה והיו נציגים בכל העולם, אז כך שהרבה פחות פוטנציאל. טוב, בוא נדבר על אחד הפטנטים המעניינים שלכם בבחירות הקרובות, גם הם כורח הנסיבות, אוטובוס ההצבעה. אז בואי תעשי לנו סדר, מה הכוונה באוטובוס, מכיוון שישר אנשים מרפררים לדברים אחרים, להצבעות מוקדמות, להצבעות ניידות, דברים שמעוררים תחושות של סיכוי לזיופים. אז בואי תסביר לנו בדיוק במה מדובר. ממש לא, זה הקלפיבוס שלנו. אנחנו קוראים לחמודה הזו. היא נועדה בעצם לתת לנו גמישות ביום הבחירות נוכח הנסיבות המיוחדות כל כך, של חוסר הוודאות של הנתונים, כמה חולים באמת יגיעו להצביע, כמה מבודדים, האם כל הערכות שעשינו פר קלפי, מצביעים פר קלפי הן נכונות, אולי יהיו עומסים, אז מצאנו את הפתרון הזה בדמות אוטובוס, שהמטרה שלו זו לא קלפי ניידת, וחשוב להבין את זה, הקלפי לא תתנייד ממקום למקום, פשוט זה המוצר שמצאנו כנוח להביא את הקלפי, במקרה ונצטרך לתגבר מקומות עמוסים מאוד, מחשש להערכת שעות ההצבעה הרבה מעבר לדרוש, אז נוכל לשלוח אוטובוס נציב במתחם שבו כבר יש קלפיות קורונה או מבודדים, נוסיף את הקלפי הזו באוטובוס, נתגבר על מנת להפחית עומסים. זה רק למבודדים ולחולי קורונה? מבודדים וחולים, אבל יש אפשרות גם, אנחנו הפחתנו את המספר בעלי זכות הבחירה בכל רחבי הארץ, וגם פיצלנו מקומות שבהם היה עומס של קלפיות, על מנת להפחית את עומס האנשים במהלך היום. יחד עם זאת, היו מספר מקומות שקשה היה מאוד למצוא אתרים מתאימים, וגם אחוזי ההצבעה בחלק מהמקומות מאוד גבוהים. כך שאם בריכוז כזה ההצבעה תהיה גבוהה ויהיה עומס, אנחנו נוכל לשלוח את האוטובוס, תגבור של הקלפי. כן, גם, את אומרת, גם לא לחולים ומחלימים. אני, זה מקרים, כן, זה מקרים אחרים. אני רוצה בכל זאת לשאול אותך שאלה שמרחפת כל הזמן, וגם דיברתי על זה מקודם עם כתבנו נדב, לגבי המעטפות הכפולות, שיהיו בין 500 ל-600 אלף, כלומר יותר מחצי מיליון מעטפות כפולות. פסח, ערב פסח, מתחיל ביום שישי, אתם מתחילים לקבל את המעטפות בלי שלישי, כלומר יומיים וחצי לספירה, איך הולכים לעשות את זה? יכול להיות שאנחנו ניכנס לחג ללא תוצאות? אז אם לא די באתגרים של כל החודשיים וחצי האחרונים, אז כן, גם זה אתגר נוסף ככה לגרנד פינאלה. אנחנו נתחיל את זה, כמו שאמרת, במוצאי יום הבחירות. יש לנו רק 48 שעות לעשות את זה, וכל זה תחת תנאי התו הסגול, וזה מה שמקשה מאוד. אחרת ניתן היה לעשות את זה בקלי קלות כנראה. אנחנו הכנסנו אמצעים שונים, שינינו קצת תהליכים, הכנסנו כלים נוספים, אני מאוד מקווה שכל המהלכים הללו שאנחנו עושים, ואם הכל ילך ככה לפי התוכנית, נצליח לסיים, כבר ביום שישי אחר הצהריים, אבל אני מאוד מקווה שוב, זה הכל תחת חוסר ודאות כל כך גדול בנתונים, שזה הכל בגדר הערכות, אנחנו מבחינתנו נעשה את הכל על מנת שזה. כלומר, המטרה של ועדת הבחירות המרכזית, זה להציג לפחות חלק נכבד, 90%, תלוי כמה, כבר בשישי בבוקר של התוצאות. אכן, אכן. לקראת הצהריים, אני מקווה שנוכל לסיים את כל הספירה, ואז מה שישאר לנו זה לעשות את מבצע תואר הבחירות, שבו אנחנו דוגמים קלפיות, סופרים מחדש קלפיות, לוודא אותם, אז זה יישאר לכל המועד, אבל נוכל להביא את המסה העיקרית, כמובן, הכמעט סופית כבר, אני מקווה שביום שישי בצהריים. תקני אותי אם אני טועה, אני מזהה שאת בכנסת? מה עושים עכשיו בשעה כזאת בכנסת? אצלנו עדיין מוקדם, סליחה, יניר. אנחנו למשל אתמול ב-4 לפנות בוקר, זה אמצע היום מבחינת. מה עושים? עובדים, אנחנו כל הזמן בזום עם, יש לנו המון אנשים בשטח, יש לנו 19 ועדות אזוריות, אנחנו כל הזמן בזומים עם איתם, להעביר להם את ההנחיות, את הנהלים החדשים, שמתעדכנים כל הזמן, אנחנו משנים תוך כדי תנועת תהליכים, כי אנחנו מזהים דברים, למשל קלפיות הקורונה, לפני כמה ימים בנינו עוד את התוכנית, חלוקה של קלפיות מבודדים, קלפיות חולים, אבל מצב התחלואה מתחיל להשתנות, מספר החולים יורד, לעומת זאת מספר המבודדים גדל, אז אנחנו מסיטים קלפיות חולים לקלפיות מבודדים,
זה כל זה... זה גם סייע, כי שמעתי אותך מדברת בוועדת הכספים, הנה איתו לפני יומיים, על חוסרים של אלפי אנשים כמזכירים בקלפיות, גם בקלפיות האלה ובכלל, העובדה שהתחלואה קצת משתנה, מסייעת להביא אנשים לעבודה הזאת, ראית איזשהו שינוי בימים האחרונים? לא, האמת שהשינוי חל מהקריאה באמת לגופים, ארגוני הצלה, שביום יום שלהם הם מתעסקים באמת עם אנשים חולים, מבודדים, אז אין סיבה שהם יחששו מזה. גם בקלפי, אז קצת הצלחנו באמצעותם לגייס, עדיין חסרים לנו, אנחנו עדיין מנסים לגייס, ואגב, אנחנו גם עדיין בתהליכי הכשרה של כל אותם אנשים. אנחנו הולכים להשיג קרוב ל-70 אלף אנשים ביום הבחירות, בתפקידים שונים, אבל הם לא מונחתים לקלפי בלי לבוא עם איזשהו ידע. אנחנו במקביל עושים הדרכות בכל רחבי הארץ, עשו אלפי מופעי הדרכה והכשרות, ואנשים הללו חלקם נופלים גם במהלך ההכשרות, בגלל הם לא עוברים את הבחינה או את המהלך התהליכים, אז אני מאוד מקווה שעד יום הבחירות נהיה במצב טוב. שאלה אחרונה בהחלט, אורלי עדס, לגבי צילום הספירה, בטח מודעת למה שקרה בארצות הברית, וחלק מהטענות הופרכו על ידי הסרטונים שעבדו 24 שעות בספירה במדינות. בישראל ישקלו מתישהו להעמיד כאן בכנסת כמה מצלמות שיצלמו את הספירה הזאת באופן ישיר? זה עלה פעם? ככה. חשוב לדעת שהיום כבר כל הקלפיות במדינת ישראל, למעט הקלפיות שבהן לא מתבצעת הספירה, מתועדת הספירה, באמצעות מפקח תואר הבחירה, מפקח תואר הבחירות, שיתעד את כל מהלך הספירה, ויהיה לנו את החומרים הללו מרוב הקלפיות במדינת ישראל. לגבי כאן בכנסת, אכן שקלנו את זה הפעם הזו, זה לא כל כך כנראה יצא לפועל, מפאת שיקולים שונים וקשיים שונים שעלו במהלך הדרך, אבל יכול להיות שבעתיד, כן, אבל שוב, מה שחשוב לדעת, שרוב הקלפיות במדינת ישראל יהיו שלומת כל מהלך הספירה. אולי זה יקרה בעתיד הלא רחוק, לצערך, לצערנו. אנחנו חושבים שזה יהיה רק עוד 4 שנים, אני חושבת שכולנו כבר הבנו שדי לנו. כן, זה לא על מה, לא חתמת על התפקיד הזה, אורלי עדס, מנכלית ועדת הכפיות המרכזית, אלא פעם ב4 שנים. תודה רבה לך על הדברים האלה, ושיהיה הרבה בהצלחה, תודה. תודה, אמיר, ערב טוב. ערב טוב. ועכשיו, לפני שאנחנו מסיימים כאן את תפקידנו, אנחנו מיד אומרים שלום לאיש ולוולברין. הני זובידה, שלום לך. אני נזהר, כי אני חושב שאני בצומת עיר הארורים, אז אני מאוד נזהר מעצמי היום. תודה רבה לך על זה. מה שלומך, יקירי? זה לגמרי אינטרטקסטואליות של העניין הזה. משהו קטן. שמעת את השאלה האחרונה? תיכנסו לטוויטר של יניר קוזין, ותחשו לו קצת בעניינים. כן, בדיוק, תבין. אבל זה נחמד, כי יש לך בדברים, אתה יודע, אתה מעורר ויכוח, אתה מעורר דיון. כן, זה ענייני המתחסנים, למי שלא יודע, מתנגדי החיסונים. חלק מהעניין. תכנסו לשם. שמעת את השאלה האחרונה ששאלתי את אורלי עדס לגבי צילום של הספירה שנמצאת כאן בכנסת. כן. נזכרתי בארצות הברית, זה עזר, לא שהדברים... תשמע, אני חושב שבאופן כללי, אתה יודע שחלק מהדוקטורט שנכתב על בחירות, באופן כללי מדינת ישראל קצת מפגרת אחרי העולם בכל מה שקשור לבחירות, ואיך שמנוהלות הבחירות. בארצות הברית גם המון מצביעים ממוחשב, אתה יודע, מגיעים לעמדות, זה ממוחשב. זה יש בעיות קצת. כן, אבל אתה יודע, לשם כולנו הולכים, לא יעזור כלום, במדינת ישראל עדיין פתקים, אבל אתה יודע, צריך להגיד, היא עושה עבודה מטורפת. בחירות רביעיות בשנתיים, כנראה שחמישית בדרך. לדעתי יצטרכו לעשות את זה, אני מסכים איתך ב-100%. הכנסת, כמו שכולנו יודעים פה מעלינו, הכל מרושת, מצלמות, לייב פיד, זומים על האנשים, הכל צריך להיות פתוח, אין מטהר טוב מאור השמש. יפה לך השופט, אני לא זוכר את שמו, אבל בסדר. ברנדייז. שופט אמריקאי. ברנדייז. ברנדייז, אתה יודע, הנה, אתה רואה? איפה שזה אתה פה? שופט העליון היהודי הראשון, אם אני לא טועה. נכון, בדיוק, תודה לך על זה. אין בעד. ספר לי קצת מה קורה במשכן לילה. תשמע, אני יודע שאתה יודע, אבל יש מלחמת אזרחים במדינת ישראל. אזרחים ערבים, אחים ואחיות שלנו, אזרחים ואזרחיות, חיים עם אפס ביטחון, והם פשוט נטבחים ברחובות. 21, ילד בן 15 נורא למוות, וילד בן 12 נפצע אנושות מירי רנדומלי כשהם אכלו פיצה. עד כדי כך זה מטורף בג'לג'וליה, אנחנו נקדיש לזה חלק מרכזי בדיון שלנו. כמו כן, מסתבר שבפרקליטות החליטו שגיל ההסכמה ליחסי מין הוא 13. אז זה לא הפרקליטות, זה החוק, צריך להגיד. זה לא בדיוק החוק, כי גיל ההסכמה הוא מינימום 16, ויש כבר דיון, ויש הרבה בלגן. אנחנו גם נדון בעניין הזה עם יעל שרר, שהיא מנהלת הלובי למלחמה באלימות מינית. אחר כך אנחנו נדבר על
מקום קטן שנקרא אל הרכיב, שתאמין או לא, כבר נחרב על ידי מדינת ישראל מעל ל-100 פעמים. וואו. ניחושים בהמשך, אנחנו נדבר על מיצג שם, מה קרה, איך קורה וזה, ותמיד ביום חמישי נסיים עם ספר שירה, ניסן אליהו כהן, במות, אחלה ספר, אחלה בחור, כדאי לך לראות אותו. וואו, מלא פרומוים. הוא מרתק, כן. הפכת את, את, את הבמה הזאת לחתיכת ייצור פרומו טוב, אני רואה. גם שחפרת עם פרופס וספרים וזה. כמו שצריך, אני נזהר בטוויטר יותר. דוקטור, אני זו כל כך ותן. כן, מישל כבר מתחיל עם התנועות שופט קווים שלו. סגור פינה. דוקטור אני זובידה, משכן הילה מיד אחרינו בשידור חי, תודה רבה לך. תודה לך, יקירי. זהו, אנחנו מסיימים כאן את ערב טוב כנסת, מהדורת החדשות שלנו, ולא נלך לפני שנודה ליוסף התנעמי על התרגום לשפת הסימנים, ונאמר לכם, גם בשפתנו וגם בשפת הסימנים, לכו להתחסן. כמה שיותר יתחסנו, כך יהיה יותר טוב, נוכל למגר את העניין הזה, ולצאת לחיים האמיתיים שלנו סוף סוף. חבל, חבל פשוט להתעכב בעניין הזה. זהו, אתם יכולים לעקוב אחרינו גם כאן בערוץ 99 ובכל הפלטפורמות החברתיות. שתהיה לכם שבת שלום, סופה שניים, להתראות.